ראיון עם שמואל שבח. הראיון מתקיים בביתו של שמואל ביישוב גן הדרום ממזרח לאשדוד. התאריך הוא 29 ליוני 2026. שמואל, בבקשה. כן, שמי שמואל שבח. נולדתי ב-20/10/1936 בחיפה, ברחוב רד"ק 10. זה במושבה גרמנית. כל המשפחה שלי מצד אמא שלי ואבא הלכו בשואה. אבי הוא הניצול היחידי של המשפחה שלנו, מכיוון שהוא היה מבוקש על ידי השלטונות היוונים. אז הוא עלה לאונייה והגיע לארץ, קפץ מאונייה לחוף. עד היום יש לי את הפספורט שלו הרטוב. הוא נולד בסלוניקי ביוון. והוא שיתף פעולה עם המורדים בשלטון בתקופה של 39. בין שתי המדינות. לפני המלחמה. פרוץ, כן. מלחמת מה היה מעמדה של יוון ואולי היישוב היהודי ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה? מה היה? עיקר היהדות התרכזה בסלוניקי. ושם היו רוב היהודים, מפוזרים אחר כך בכל לימים אני הנשיא של ארגון מחנות ההשמדה יוצאי יוון. מה אביך עשה בסלוניקי? ההורים שלו נפטרו כשהוא היה ילד בן 13. הוא לקח על עצמו טיפול במשפחה, שתי אחיות. הוא חילק קפה בנמל סלוניקי, והוא גם שיתף פעולה עם המורדים, היה מורדים בשלטון, אז היה מבוקש דרך השלטונות היוונים, והוא לא הייתה לו ברירה אלא לעלות לאונייה הראשונה ולברוח מסלוניקי. תסביר עוד פעם, למה הוא היה מבוקש? לא כך הבנתי. כי הוא היה קומוניסט. הוא היה מוחשב כקומוניסט. כן, כן. והוא, אמרו, רוצה לעצור אותו, אז הוא עלה לאונייה, השאיר את האחיות שלו שמה, שהוא טיפל בהם, והגיע בתור עולה לא חדש, קפץ מהאונייה בחוף שמן. עד היום יש לי את הפספורט הרטוב שלו, והתחבר עם משפחה שהייתה בארץ, זאת אומרת האחים של אביו. הוא היה יתום בקיצור, ועבד בכבישים. הוא סלל את הכביש למסחה, כפר תבור. כפר תבור, והוא התערבב וזה. בינתיים הדודים שלו עזרו לו לפתוח מסעדה שקמונה. אם אתה לא יודע, שקמונה זה השם של חיפה הקודם. שקמונה. טיל שקמונה, יש טיל שקמונה שזה כיף שקמונה. אני יודע שיש שייך מונס. שייך מונס, נכון. אז זה שקמונה. אבי היה נשוי לאחותה של אמי, שנפטרה, היא נפטרה, ואחותי, כמו שנהוג, הוא התחתנה. מאיפה היא הגיעה לארץ? הוא הכיר אותה ביוון? לא, היא הכיר אותה פה. ומאיפה המקור שלה? סלוניקי. היא גם כן מסלוניקי. כולם מסלוניקי. ודוד שלי, הוא היה מנהל הבית ספר התיכון בסלוניקי, יעקב הטס. ולימים אני הפכתי להיות הנשיא של ארגון מחנות ההשמדה, זה אחר כך נספר. זיכרונות
מהחצי השני של שנות ה-30 של המושבה הגרמנית, כן, למשל. כן, נכון. אתם הילדים, האם המושבה הגרמנית הייתה באמת מושבה גרמנית, כן. קולוניה יפה כזאת? כן, אבל היא הייתה אחרי מלחמת השחרור. היא נפגעה? זאת אומרת, היא אוישה אחרי מלחמת השחרור. אנחנו קודם גרנו ברחוב לבונטין, בהדר בכרמל בחיפה, ועם הכיבוש עברנו למושבה גרמנית. לאבי כבר הייתה מסעדה בשם שקמונה, על שם חיפה הקודם. כאשר אתם עברתם לגור במושבה הגרמנית, האם עדיין היו שם גרמנים? לא. הם ברחו. ברחו. אנחנו פלשנו. לא פגעו בהם, נכון? לא פגעו. האנגלים אמרו להם, כן, חפפו. הם היו גם מושבה גרמנית בהדר הכרמל, גם הייתה מושבה של גרמנים איפה שעכשיו הקריה בתל אביב. הגן הפרסי כבר היה... כן. אתם הילדים הייתם עולים? כן, עולים. ב-36, גדלנו על חיפה. ראש העיר חסן שוקרי. היוונים, יותר נכון, הסלוניקאים. אנחנו סלוניקאים. גם דיברנו ספניולית בבית. וההורים שלי רצו שאנחנו נלמד צרפתית, אנגלית, רשמו אותנו לבית ספר נוצרי, רעבת אל-מחבי. איפה? זה בחיפה, בעיר התחתית. כן. ולמדנו צרפתית, ערבית, זה עד כיתה ד'. כשהתחילה מלחמת השחרור וזה, אז עברנו להדר, גרנו ברחוב לבונטין 6, זה אוכלוסייה מעורבת, ועברתי לבית ספר יהודי עם ידע בערבית, באנגלית, בצרפתית. בית ספר עממי ג'. עממי ג'. זה היה שפרצה מלחמת השחרור, אתה היית בן 12-13? משהו כזה, בדיוק, 12. מה אתה זוכר? מה אני זוכר? הרבה זכרונות. בתור ילדים התערבנו במלחמה. אני הייתי ספורטאי, אתלט, זאת אומרת, רצתי מהר מאוד באתלטיקה, האבקות חופשית, בן ילד, בן 13, אבל הייתי ג'בר, כמו שאומרים. הייתם הולכים לסטלה? לסטלה מאריס? בטח. הייתם מטפסים? כן, בוודאי. אתה חיפאי בזה? אני מקיבוץ יגור. יגור, בסדר. מאחר והייתי, אבא שלי היה בהגנה, אז הוא היה שם שומר, וכל הפעילויות המוסוות שהייתו להגנה. הבית שלנו היה מחסן של ההגנה, בקירות היו סליקים וכל מיני דברים, אבל אנחנו נרתמנו לעניין המשימתי, הצבאי. מאחר ואני הייתי אתלט, הייתי רץ בין העמדות, והזיכרון שלי מהתקופה, שמאחר והילד הייתי רץ למרחקים ארוכים וכל ספורטאי, אני נרתמתי לשירות ההגנה, כילד. כנער. וקראו לי בילדות, קראו לי סמי. וכשזרקו מטענים לוואדי ניסנס, במדרגות שיורדות לוואדי, אנחנו גרנו בלבונטין, שזה גובל עם שבתאי לוי, שזה הגבול. ומשבתאי לוי אתה יורד במדרגות לוואדי ניסנס. הייתם עושים שם קניות? שוק? כן, בטח.
אני למדתי בבית ספר, הייתי יורד במדרגות לבית ספר. בית ספר היה בבית? למטה, העיר התחתית. בקיצור, זרקו מטענים, בוטגז קראו לזה, חביות עם בנזין, עם קרפ, וזורקים לוואדי שהתפוצץ, ושינה שיטת לחימה. יום אחד החבית הזאת נתקעה במדרגות, קראו לי כשילד סמי. סמי, תדחוף את החבית. אני כמו ילד, נוסע, זה חבית של קרפ ובנזין שנתקעה במדרגות. רצתי למקום עם נעליים עם גורב גרביים בנעליים שלא ישמעו את הצעדים. רצתי, דחפתי את החבית וכל הבת בוטגז קראו לזה. זה דלק בוואדי, הייתה שרפה גדולה וברחו משם הערבים. ואנחנו היינו בעמדה מול אבל חוץ מזה, תוך כדי המלחמה, היו יריות בעיר? בוודאי, כל הזמן. היה לי דוד שאנחנו גרנו בלוונטין 6. בלוונטין 6, משבתאי לוי, היית צריך לעבור קטע של כביש. אז הדוד שלי, שהיה פחדן, הוא לא עבר עד שהיה חושך, אז הוא יכול לעבור, אחרת היו יורים עליו. היו יורים על כל מי שעבר ברחוב לוונטין 6 גרנו. אז אני בתור ילד הייתי לדוד, לוקח אותו ביד וסוחב אותו את הכביש. אז אנחנו היינו במלחמה כל הזמן. הבריטים היו מחפשים תחמושת, נשק. לא לגלי. לא לגלי. עכשיו, כל הנשק היה בקירות חלולים. אבל הכדורים היו בקופסאות קופסאות של... במטבח. לא, קופסאות של משחת נעליים. אז הבריטים היו בואים, אומרים ילד, אומרים לו, תראה, תקח סוכריה, תגיד אם זה. אנחנו כבר היינו תורגלים, שאנחנו לא יודעים, מה אתם רוצים? אנחנו ילדים, מה אתם רוצים מאיתנו? הילדים האלה שיתפו פעולה עם ההגנה בתקופה, אחר כך עם האצ"ל, וזה מה משך אותי לאצ"ל אחר כך. בתיכון עברתי בעממי הגפן, קראו לזה. זה ברחוב הגפן? ברחוב הגפן. ואחר כך עממי ג' באדר? באדר, כן. ואחרי זה החלטתי שאני הגעתי לבגרות, הלכתי לעשות מה שאני אהבתי, זה צלילה. אני הייתי בזבולון בגיל 12. עד היום אני יושב ראש זבולון, אגודת יהודי ים זבולון, שמעסיקה 8 סניפים עם 1,000 ומשהו ילדים, וגם ילדים עם בעיות של צרכים מיוחדים. אני עכשיו מטפל גם אבל אחר כך, למדתי במקביל בבית ספר מקצועי. מקצועי מעומק. בוסמת? בוסמת, בדיוק. מה למדת? מכונאות? בדיוק. מכונאות, חרטות, משהו שאני ידע מקצוע. תיכון לא היה לי. הייתי פשוט במקצועי. הגעתי לצבא, כי אני
הייתי בזבולון בגיל 12, הייתי מפקד סירה בגיל 13. הפלגתי לקפריסין עם סירה. הבסיס היה בנמל הקישון? לא, זה היה בנמל חיפה. נמל חיפה. הקישון, ואני פתחתי את הסניף אחרי שהייתי מנהל הסניף, לא משנה. אז היה ברור לך שאתה הולך לחיל הים. חיל הים, בדיוק. ובאתי, לאיפה אני הולך לחיל הים, למדתי גם צלילה, עבדתי בקואופרטיב של צוללים, הייתי מלביש את הצוללים, והייתי צולל גם, למדתי צלילה בגיל 14. אז ברור ש-13 זה המקום הטבעי שלי, ובאמת הלכתי ל-13, התנדבתי, התגייסתי ב-56. 56. לא, 55, סוף 55. לחיל הים. כן, חיל הים. הלכתי לטירונות, הלכתי ישר ל-13, בעתלית, היה אסקימו, היה גם מפקד השייטת. אמרתי, אני רוצה להיות לוחם. הוא אומר, זה דבר קשה וזה, מה ההכשרה שלך? אמרתי לו, אני צוללן, הייתי באגודה ימית, טה-טה-טה-טה-טה. אז הוא אומר, עברת קורס מפקדי סירות? אמרתי לו, כן, במכמורת. אז הוא אומר, אתה פטור קורס מפקדי סירות, בינתיים תלך לקורס מ"כים בג'וארה, ואחרי קורס מ"כים תחזור, תצטרף לזה שהם עכשיו בקורס מ"כים. אתה פטור ממוסקבה. אני הגעתי לגולני, בג'וארה, פרצה פעם ראשונה שנתנו לגולני לעשות פעולת תגבול. אז לקחו את כל הקורס מ"כים, עם אמיר דרורי, זה היה המחזור שלי, כל החבר'ה, אמנון גולן, כל החבר'ה של פנימייה צבאית, הייתי איתם ביחד. השתתפנו בפעולת תגבול של גולני בסבחות. זו פעם ראשונה פעולת תגבול. סבחות, איפה זה הסבחות? זה ניצנה, בניצנה. בקיצור, נתקענו שם 3 חודשים. אני בא חוזר בתיקבק לשייטת, עטור קרבות, אומרים לי, תתחיל לקורס. אז מה אני אעשה? אתה תלך בקורס הבא. אז מה אני אעשה בינתיים? אמרו, אתה כבר מנקף, יש ש"גים, תשגיח על הש"גים. אמרתי, אני אלך לש"גים, אני אעשה קרבות, קרב ראשון שהייתי בו. קלמן מגן היה, זה המ"פ שלי, הוא היה בצנחנים, אז מאחר והכרתי את מפקד הקורס, עופר, הוא היה שכן שלי בחיפה, לקחתי את הקיטבק, הלכתי לגולני. אמרתי לו, אני מצטרף לגולני. אתה לא רוצה ללכת לשייטת? אמרתי, זה עוד חצי שנה, וזה, ואני ש"גים, וזה. הלכתי לגדוד 12, בגולני, ומשם הלכתי לקורס קצינים, קורס קציני חי"ר. הלכתי כבר עם כל המחזור של הפנימייה הצבאית, אמיר דרורי ואמנון גולן, כל החבר'ה, כל השירות החובה שלי בגולני, השתתפתי בהרבה פעולות של גולני. השתחררתי, איפה אני רוצה ללכת? בחיל הים. אני בסך הכל, מהייעוד שלי היה בחיל הים, אני איש ים. באתי להתנדב לקורס חובלים. ועל תקן קבע? קבע, אני צריך ללכת קורס חובלים ואחר כך להיות קצין ים. זה, אמרתי, אני צריך... אבל היית כבר קצין. הייתי קצין, חי"ר, הייתי סגן כבר. סמ"ך מ"פ אפילו. סמ"ך מ"פ זה תקופה קצרה. התחלתי ללמוד להכנה לקורס חובלים. אני במתמטיקה לא הייתי חכם כזה, אבל היה חכם אחד בחוליה 788, שזה יחידה הכי קרבית של חיל הים, ששם היו במדים של משמר הגבול, בקיבוץ גינוסר,
דוב, שהיה מפקד החוליה, הוא גאון במתמטיקה. אמרתי, תלמד אותי מתמטיקה. הוא אומר, אתה רוצה? תבוא לחוליה, זה בגינוסר, ותלמד. התחלנו ללמוד, אני עם ראש כזה, לא של מתמטיקה, אבל הוא לימד אותי. יום אחד הוא אומר, תשמע, אתה קצין, חייב להיות קצין בזה, אני יוצא לחתונה, ואתה תמלא את המקום שלי. מה אני צריך לעשות? אתה קצין, לא. אם תהיה איזה... היו לנו ספינות שהיו מאבטחות את הדייגים עם מדים של משמר הגבול. כולם מדים של יחידה סודית של חיל הים. אני יושב ומסתכל לא טלוויזיה ורדיו וזה, פתאום תקרית. חטפו דייגים הסורים. אתה מדבר על הכנרת. על הכנרת. חטפו דייגים והיו שתי ספינות משמר, משוריינות, עם שכולם חיילים של משמר הגבול, שהם חיילים מחיל הים. הספינות האלו קיימות עד היום על יד דגניה, נכון? לא, כבר לא. זה כוח של המשטרה היום. לא, אבל זה לא נמחים, אלה פולשות קטנות, עם משוריינות. אני לא יודע בכלל מה קוראים שם, אני כפוף לפיקוד צפון, מי שהיה מפקד הפיקוד זה היה רבין, הוא היה מפקד הפיקוד, ואני קצין. אמרו לי, אתה קצין? תעשה מה שקצין צריך לעשות. רצתי עם סירת מרוץ, הגעתי לבור, נתתי מכת אש, חילצתי, עשיתי פה. קראו לי לאלוף הפיקוד רבין בנצרת. אומר, כל הכבוד לחיל הים, אתם עשיתם, יריתם כמו שצריך. אמרתי לו, יצחק, אני בגדוד 12 בגולני. אז הוא אומר, עכשיו אני מבין מה קרה שם. חזרתי בחזרה לקורס חובלים. יוחאי בן נון היה מפקד חיל הים. הוא אומר לי, שבח, אתה תהיה מפקד 788, החוליה, קראו לזה החוליה. אמרתי לו, אני בקורס חובלים. הוא אומר, תשמע, אנחנו לא לוקחים צ'אנסים, אתה תהיה מפקד החוליה, תחליף את דוידי, אתה תהיה החוליה, אבל אני בקורס חובלים. הוא אומר, קורס חובלים זה עליי, הוא אומר, לא עליך, עליי. כך הוא היה מדבר. הייתי 6 חודשים בחוליה, עשינו מה שעשינו, היו כמה תקלויות. חזרתי ישר ליוחאי, לסטלה מריס. אמרתי, הנה, אוקיי, אתה הולך לקורס חובלים. בוא נגדיר, מפקדת חיל הים בתקופה של לפני 6 הימים, שכנה במגדלור של חיפה במתחם סטלה מריס. יפה. אז אני מתחיל את הקורס, הייתה לי הכנה טובה מאוד של דוידי, דוב, היה מפקד החוליה. פתאום טלפון מיוחאי, מיד למפקדה, אני חניך בקורס חובלים, למרות הייתי סגל, וכולם ילדים שם, הייתי הזקן של הקורס. קוראים לי ליוחאי, הוא אומר, שבח, אתה חוזר יש תקרית, שם לא הסתדר הבחור שהיה שם, לא עלה באש, לא משנה. אתה חוזר. אמרתי לי בקורס חובלים, זה כבר לא... אתה רוצה מעניש אותי בגלל שהייתי פעם... זה. הוא אומר, שבח, קורס חובלים עליי. ככה היה מדבר. הוא אומר לי, מפקד חיל הים, עליי. אחרי חצי שנה, באתי לקורס חובלים, באתי ישר ליוחאי, סטלה מריס. הוא אומר, אמרתי לו, יוחאי, הבטחת, כלם,
כלם, אמרתי לו, היינו מדברים ערבית גם קצת, הוא ידע ערבית. כלם פאדי, אמרתי לו, זה, אז הוא אומר, אמרתי, עליי זה עליי. אתה תהיה בשייטת אחת, תהיה 3 חודשים בכל מחלקה, שייטת אחת זה המשחטות, גנק, תנץ ותותחנות, כל מחלקה 3 חודשים. אתה תהיה סופר דוקטור בכל הדברים. בימאות. בימאות. ואחרי זה אתה הולך למבחנים של קורס חובלים. אני ידעתי יותר מכולם שם, אני הייתי כבר תותחן, תנץ זה טורפדו נגד צוללות וכל הסיפורים. הייתי מומחה. גמרתי את המבחנים האלה בחודש וחצי, בהצטיינות, והלכתי להיות קצין תנץ בכיר של שייטת אחד. תנץ זה טורפדו נגד צוללות. מי היה מפקד התנץ? אני הייתי מפקד. אני הייתי כל המפקד, הייתי מפקד של אחי אילת, אבל הייתי אחראי על כל הקציני תנץ של כל השייטת, היו 3 כאלה. על החיפה, על היפו ועל האילת. אלה 3 משחטות. הייתי מומחה לתנץ. אני מקבל טלפון, שלמה הראל. שהיה אז, מה הוא היה? מפקד חיל הים. הוא החליף את... הוא כבר היה מפקד חיל הים. הוא החליף את יוחאי. אז הוא אומר לי, שבח, יש לך ניסיון בכיר הכי הרב ביותר בחיל הים. אתה מקים את שייטת הנחיתה של חיל הים. הקימו, והממונה עלה היה ברושי, שהוא היה קצין ים, שהוא היה קצין בכיר. אתה תלמד אותי את חיר, תנץ, כל הדברים שאתה מומחה בהם, גם תנץ, גם חיר. והקמנו את שייטת 11 של נחיתה, אבל כל זה קראו לה פלגש 922. אני הייתי מפלג של ה-922, היו לי 3 כלים שבנו במספנות ישראל, 36 מטר, יכולים לקחת 4 טנקים, קלים, מיקסים, ועשיתי אימונים, לקחנו מגד של צנחנים, וולקר, הוא היה סגן אלוף, ואני הייתי רב סרן, הייתי מפקד שלו, הוא היה זה, והיה לי מגד של חימוש, מגד חימוש, מגד צנחנים, מגד חיר זה אני, ומפלג של זה, של ספינות, שזה גם כן הייתי אני. אז הקמנו את היחידה 922, נחיתה, נחתות, ואימנו את חיר ונחיתות, התחלנו מאלף, ממש תורת לחימה חדשה לגמרי. אחר כך הקמנו שייטת של ספינות גדולות, 60 מטר, ענקיות, שיכולות לקחת טנקים, 4 טנקים כבדים של 70 טון. בת שבע. כן, לא, בת שבע זה משהו אחר, זה הכי גדולה הייתה. אבל זה כבר לא הייתי, בת שבע כבר לא הייתי. אבל אני נתתי רק את הספינות החדשות. למעשה, אנחנו השייטת הכי חדשה של חיל הים. בוא נדבר על 6 הימים. אתה עם 6 הימים, אתה כבר... מפלג. אוקיי. ופרצה המלחמה, ואתם, היחידה שלך, מה עשיתם ב6 הימים? היחידה שעשתה משהו ב6 הימים, זה היחידה של... חיל הים. חיל הים. כל היתר היה פרש, אוניות תשנות. לא, חיל הים ב6 הימים לא תפקד טוב? לא תפקד בכלל.
כי מה? כי מה? כי היו אוניות ישנות, משחטות. הטביעו את האילת אז, והייתה חיפה, זה אונייה של מצרים שלקחו, חיפה. את אברהים אל-אוול. וכלום. והיה סטארים, ספינות טורפדו, מעץ. היו לנו 6 כלי שיט, 3 נת"קים של 36 מטר, ו3 של 60 מטר. כוח 55 של מוטה, גדוד של סטמפלה שהוא היה סמח"ט, אצלי בספינה, אני הייתי מפקד הכוח. הוא היה מפקד הכוח המושט, והייתי צריך להנחית אותו לריש, ולהנחית אותו להתחבר עם טליק. התחברנו אליו לטליק, הוא הקדים אותנו בזה, אבל הורדנו לו טנקים, AMXים וכוח שריון. בכוח של סטמפלה החזרנו והוא התחבר עם חטיבה 55 שהיא כבשה את הכותל. אנחנו הורדנו אותם באשדוד ואחר כך הוא התחבר למותה. אבל בקשר, היינו כל הזמן בקשר איתו כשכבשו את התחמושת וכל הסיפורים. הייתי איתם עם מוטה כל הזמן בקשר. בסיס אשדוד, אני הקמתי את בסיס אשדוד בעצם. ואחר כך אמרו לי שאני יוחלף, עלי למטה, זה לא עניין אותי, לעבוד במטה. אמרו לי גם שרוצים לבטל את כל נושא הנחיתה, אז אמרתי זה לא מתאים לי. אני בניתי את כל הנושא של הנחיתה, אתם רוצים לשחרר בזה. שיקולים טיפשים, ואחר כך התחרטו על זה, כי בבית ג'ל לא היה נחיתה. בשביל זה אכלנו אותה, שלא היה נחיתה. אבל אני צדקתי, אבל אוי לצודקים. אני הייתי לא רק בנפט, אנחנו החזקנו את דרום התעלה. במזח וגם כן, אני שמתי כוחות, היו לי 3 סטארים ו3 נת"קים של 36 מטר, שגם כן היה סיפור. איך העברתי את הנת"קים מאשדוד זה בכלל מבצע לאילת. כן, אז שלמה הראל אומר, רק אתה יכול לעשות את זה. אני יכול, אתה לפרק את הנת"קים, לסחוב אותם במשאיות. אנחנו גם תכננו אותם שאפשר ברגים לפרק את הנת"קים, שהם היו 30 מטר, להוסיף עוד 6 מטר, ולהבריג אותם בחזרה. זה לסחוב 3 נת"קים על משאיות, זה אוניות, לפרק אותם באוגוסט. אף אחד לא רוצים להיות בבית סוהר, שם יש קירור. הם עיזו, אמרתי, מי שלא יהיה פה, יהיה גם בבית סוהר וגם יעבוד. לא רצו, ממש היה מרד של זה, לא יכלו לעבוד שם. הרכבנו את הנת"קים בחום של אוגוסט, איך להוריד אותם למים. אז גוררות, התחלנו לגרור את הספינות על שמן. מנועים התחלקו על שמן, ודיניינים דחפו מאחור. זה עבודה נוראית הייתה. בקיצור, הקמנו ארמדה, 3 סטארים, ספינות טורפדו, קטנות, ספינות תותחים בעצם קראו לזה, אבל אין להם טורפדו, היה להם תותחים. 3 סטארים ו3 נת"קים.
ומפקד הכוח היה אלוף משנה נפתלי רוזן. הוא היה בצבא הבריטי, וזה... מי שמפקד הכוח, אחד זה היה, אני הייתי של הנת"קים, ועוד אחד היה של הסט"רים. ועלינו לכיוון צפון במפרץ סואץ, לדרום התעלה. ושם היינו צריכים להציב את הכלים שלנו מול המצרים, שהם הציבו ספינות מול הספינות שלנו. האי גרין, כל האי גרין וכל הסיפורים. אז אני הצבתי ספינות, גם סט"רים וזה. כשהגענו לאבו רודז עם הכוח, למה קוראים לזה ים סוף? אתה יודע למה? גם אני חשבתי שזה סוף, זה בגלל סוף, משה בתיבה, סוף. מסתבר מהר מאוד שזה סוף, זה בלשון סופה. זה הים הכי סוער שהייתי בהרבה ימים סוערים, גם עם המשחטות, הייתי באוקיינוס וכל זה. זה היום הכי סוער שישנו, הים סוף הזה. והגענו לאבו רודז עם שתי פלגות, אחד סט"רים, אחד נת"קים. מפקד הכוח של הסט"רים, הוא אומר, אני מרים ידיים, האנשים שלי לא יחזיקו מעמד בים הזה. אז נפתלי רוזן, הוא היה מפקד הכוח, היה אלוף משנה. אתה לא יכול לנסוע? אוקיי, אז אתה תישאר פה, אומר למפקד הכוח. שבח, אתה מוכן לקחת את זה? הוא אומר, אמרתי, אני חייל. מה שתתן לי פקודה, אני ארצה. אני אקח את הסט"רים. וגם כן כלי שיט, לא? צירפתי אותם אליי, ואני הייתי מפקד כל הכוח הימי. הייתי בשירות עד 69, וביום כיפור גייסו אותי למילואים. בוא רגע נדבר על העניין הזה, שאני תמיד חשבתי שאין דבר כזה מילואים בחיל הים. היה. יחידות מיוחדות כן. למשל ב-13 היו מילואים, בנת"קים היו מילואים, במשחטות לא היו מילואים, כי אין לו עוד משחטות, לא היו איפה עושים. איפה שהיו כלים, אז היו מילואים. אז הייתי בבית, הייתה לי חברה גדולה מאוד להבטחה, 3,000 עובדים היו לי, שבח שירותים זה חברה שלי הייתה, ואני הבטחתי את שדות התעופה, את התעשייה האווירית, את כל המתקנים הכי גדולים בארץ, אני הבטחתי. אבל הייתה לך הצבת חירום כאיש מילואים. כן, כן. ואז אתה מקבל טלפון? כן, מיד תבוא לבסיס. איזה בסיס? אשדוד? אשדוד. אז אני הייתי קצין אג"ם של אשדוד, של בסיס אשדוד. ואני הייתי אחרי כל הזירה הדרומית, ויומי... דרום ים התיכון. דרום ים התיכון. עכשיו, מי שהיה מפקד הסטילים היה יומי. שייטת 3. שייטת 3. ויומי החליף אותי בתפקיד. אני לא המשכתי, בגלל שהוא בא להחליף אותי, וידעתי שגומרים את הנחיתה. אז החלטתי, אני משתחרר. ויומי אמר, שבח, תיכנס, נח יחד, הייתי בקידום, כי היה לי 2 צל"שים כבר. צל"שים בזה שקיבלתי בכנרת, ועוד צל"ש אחד של נחיתה, של היחידה שייטת 11. אחר כך הפלגה הייתה שייטת 11. אז אני הגעתי עם מוסא, הסגן שלי, מוסא, דרך החוף. והיה חוף די בעייתי. והייתי צריך לחלץ
שתיל. לא שתיל, היה איזשהו כלי שיט. כלי שיט, לא שתיל, זה היה כלי משהו הטביע, שהטביעו. חיל הים רצה להוכיח שהוא הטביע משהו. אז רציתי להביט, אני נשלחתי לחלץ את הכלי הזה, ואחר כך דרך הים הורדתי נחתת שלי, שאני הייתי מפקד הפלגה, לקחתי את מוסא, שהיה הסגן שלי, מוסא לוי, עם צוות של החזקה, מכיוון שהסתר הזה שהוטבע, הוא היה מעץ וברגים ונחושת. וניסינו עם מסור לחתוך את זה. אי אפשר היה. אם שחר היה צריך לבוא, היה צריך נחתת לחלץ את הסתר הזה. לא היה זמן. אני לקחתי כבר, ראיתי את הנולד, ומוסא היה איש חבלה גם, הוא היה בשייטת קודם, הוא היה סגן שלי. לקחתי חומר נפץ, TNT, פלסטיק, במקרה שלא נצטרך לחתוך את זה, כי זה מעץ וברגים מנחושת, במקרה הגרוע אני אפוצץ אותה. היה לי עם מוסא ניסיון מר, כי אני חילצתי פעם בסיני, כשהיינו באיזה מנוע דיזל, שהיה טוב בשביל הספינות שלנו, חלקי חילוף. אז הוא חבלן מהשייטת הוא היה, שם TNT פלסטיק, פוצץ את זה, וכל המנוע התפרק. אמרתי, אתה עושה לי את אותו תרגיל עם הסתר הזה, אני הורג אותך, פה הורג אותך. אז הוא עשה TNT פלסטיק בשני הצדדים, וחתך את זה, זה כמו סכין. היה לנו יותר מזל משכל. חתכנו את החרטום, ומשכנו אותו לנתק שהגיע לתת 60 מטר, הנתק הגדול. עם מנוף, משכנו את החרטום הזה לתוך הזה. מי שהטביע את זה, זה בימים תת-אלוף, הוא הטביע את הסתר הזה. הוא עשה לנו את המוות של לחלץ אותו. זה היה הכלי היחידי שחיל הים יכול היה בששת הימים להראות שהוא הטביע. זה היה סתר מעץ הזה שהוא הטביע, ואנחנו משכנו את הסתר, חרטום של הסתר, הוא נמצא עד היום בחיל הים במוזיאון. ביום כיפור אתה איש בבסיס אשדוד, כן, עסקתם כן. קצת בחילוצים, כן, כן. ביטחון שוטף, כן, כן, כן. אוקיי, וכשנגמרה המלחמה, איפה זה, נשארת בצבא? לא, השתחררתי. היה לי עסק גדול, 3,000 עובדים היו לי. אני שבח שירותים, זה החברה שלי. כמה זמן היית במילואים במלחמת יום כיפור? זה חודשיים, 3, משהו כזה. אז הקמתי 3 גדודי האבטחה של חיל הים. אני הייתי מח"ט של 3 גדודים שאני הקמתי. מה זה גדוד אבטחה? בחיל האוויר יש גדודי אבטחה, הגנה האווירית. אז למדתי מהם איך עושים את זה. אז בדוגמה של חיל האוויר, חיל הים רצה להקים 3 גדודי אבטחה. ועליי אותה סימן. יומי היה המפקד, הוא הטיל עליי המסיקה. וזה עשית בתור איש מילואים? איש מילואים, כן. תשמע, אני הייתי בכל מיני, קודם כל חיל הים מילואים.
קראו לי למילואים, שלג? הגדודים. שלג? שלג, כן, הייתי גם במילואים. הנחתתם? לא הנחתתי. אני לא התחתתי, הייתי קצין אג"ם. אני הייתי קודם כל קונסול כללי של ליבריה. היה לי קשר עם משרד החוץ. התקשר אליי קונסול ליבריה בישראל. אנחנו רוצים מישהו של ים שייצג את ליבריה. היה שם מישהו שסוכן אוניות וזה. היא דגל הגדול ביותר של צי הימי הגדול ביותר, הסוחר הגדול ביותר, לא באפריקה, בעולם. 60% מהאוניות הם בדגל ליברי. מניפים דגל, כן. נוחות. אז אנחנו רוצים שיהיה לנו מישהו שאיש ים, שרב חובל. אז אתה מוכן להיות. הוא הגיע אליי, אני הייתי יושב ראש נמל תל אביב יפו. אז הוא הגיע אליי לנמל. אני גם הייתי יושב ראש הנמל, אוצר מפעלי ים. אז הוא רצה לפגש עם המנהל. אז הגישו אותי, מחכה לך אחד מליבריה. הוא היה שר הביטחון של ליבריה קודם. הוא רוצה לדבר איתי. מה, יש לי ליבריה? נפגשתי איתו. הוא אומר, אתה רב חובל? אמרתי לו, כן. אני רוצה שיהיה רב חובל של קונסול. אתה מוכן? אמרתי, כן. למה לא? מה זה עושה? זה אוניות ליבריות, כל מיני סיפורים. אבל שאחד שמבין בים. 35 שנה. 35 שנה. וקיבלתי את כוכב אפריקה. היית בליבריה כמובן. בטח. וכל האוניות שאני מקבלים את האישור שלי, חתימה אוקיי. היית מנהל נמל תל אביב? יפו. נמל תל אביב יפו. מה עוד עשית? עשיתי אוצר מפעלי ים. מה זה? אוצר מפעלי ים זה נמל תל אביב יפו. הייתי יושב ראש חברת הפחם הלאומית. היה דבר כזה. כן, עדיין קיימת. כן. אני הייתי אחראי על אספקת פחם לתחנות החשמל. עשיתי את זה כמה שנים טובות, אני הייתי יושב ראש החברה. הייתי גם ממונה על הדייג מטעם משרד החקלאות, כל נושא ועדת שבח על שמי, כל נושא של הדייג. החלפתי את מנכ"ל משרד האוצר שהיה לפניי, שלא הבין בכלל בים. אז הביאו אחד, קץ, הוא היה שר החקלאות. יורדי ים זבולון הוקמה על ידי ז'בוטינסקי ב-1928. אגודת יורדי ים, אוקיי. במטרה לעבות את הנושא הימי שלא לא היה מוכר בכלל. ז'בוטינסקי הוא שלח חבר'ה, ביניהם שלמה הראל שהיה מפקד חיל הים אחר כך. ששת הימים. כמה קבוצות לצ'יוויטה וקיה באיטליה, למדו ימאות. הם למעשה חלוצי הימאות העברית. הקימו את אגודת יורדי ים זבולון, שאני הנשיא שלה עד היום. ממתי? אני לפני 15 שנה, עד היום. יש לי 7 סניפים בכל הארץ, מהכנרת עד אשקלון. גם בכנרת. גם בכנרת. ואני מגדל נוער של ים ספורטיבי, זכינו באליפות העולם בשייט 420, מדליית זהב. זבולון. ואנחנו מובילים בנושא של הקייקים,
יש לי סניפים באשקלון, באילת, אתה עוד יוצא לים, אתה באופן אישי. כן. יוצא לים? כן, לא כל יום. המשרד שלי הוא במרינה באשדוד. זה ספר שצילם אורי דן, הכתב אורי דן, שהוא גם ידיד שלי וגם ידיד של אריק שרון. הייתי איתו כברת דרך ארוכה. הוא הקדיש לך. כן, כן, הקדיש. ופה התמונות של יום כיפור. שמו ג'קי אבן שהיה סגנו של אריק, שהיה ידיד אישי שלי. 65 מטר, נבנה במספנות ישראל. שמו אחי אשדוד, אוניית חיל הים אשדוד. זה היה הכלי שבו הייתי מפקד הראשון של כלי בגודל כזה, שיכול להעמיס 4 טנקים, והשקת נת"ק P65 שבמלחמת ששת הימים הוא היה על המבדוק, שטרם גמרו אותו, וקיבלתי הוראה להשיק אותו במקום 3 מנועים, 2 מנועים, ובלי הידראוליקה, בלי חשמל, בלי שום, רק שיכול לשאת 4 טנקים ופלוגת חיילים. שגריר ליבריה, שהוא היה שר הביטחון בליבריה לפני זה, בזמן קבלת המינוי שלי כקונסול כללי של ליבריה בישראל. קבוצת ספורט הפועל חיפה. דני וולף, ידיד נפש שלי, הוא היה מפקד סיירת שקד, הוא נספק לכוח של אריק. אריק בקבוצת פקודות לפני הפלישה. לפני החצייה. חצייה. כן. ברכה, אשתי, רועי ברכה, הכרנו בגיל 14. איפה? בבית ספר. חיפה. חיפה. מאז אתם ביחד. בדיוק. אני גדלתי בחיפה, הייתי שנה בצבא, בפיקוד צפון, אז זה היה בנצרת. חתנו ב-1956, מרץ, 21 למרץ, ונולדו לנו 2 ילדים, הראשונה מרים, והיא היום עוסקת היא מפיקה תוכניות של סלי תרבות בגנים, בתי ספר, תיכוניים וגם הופעות למבוגרים. יש לה 2 ילדים, יש לה גם נכדים. השני זה גל, יש לו בת. יש לכם 5 נכדים ו3 נינים. הם באים ואנחנו הולכים גם אליהם, לוקחים אותנו אליהם. הם גרים באזור? במושב בניה. זה 10 דקות, רבע שעה מכאן. צריך לציין ששניכם בני 90 פחות או יותר, נכון? בני 90. בעוד 3 חודשים. אבל החיים שלכם ממשיכים. Touch wood. אתה נמנה על הדור המייסדים של חיל הים, על כל הרובדים שלו. אתם כתבתם את התורה, את הספרים, נכון? אתם הנחתם את היסודות,
ובהקשר של יום הכיפורים קצרתם את כל הפירות האפשריים, ולכן מגיע כל התודות. קודם כל אני מצאתי את המצוף של הצוללת דקר בשייח' זוויד. מה זאת אומרת, אני מצאתי? היית בחיל הים? היית הייתי קצין אג"ם של בסיס אשדוד. כן. ברגע שהיה גילוי של חפץ מוזר בשייח' זוויד, שזה ברצועת עזה, עומית ברצועת עזה, בניתי צוות חיפוש, הגענו לאתר וחפרנו, חשבנו שזה... רגע, ברכה, את חווית את ההתרגשות של בגילוי גם כן? את היית שותפה להתרגשות? להתרגשות הייתי שותפה, את ידעת מה קורה? ידעת מה קרה? כן, אבל לא הייתי שותפה לגילוי, רק לא שותפה, להתרגשות. להתרגשות. את הבנת שקרה משהו. בוודאי. היא גם לקחה חלק, אז תספר לך איך. את לקחת חלק? תכף, תשמע. איזה חלק? רגע, תכף. אני בונה לך סיפור עכשיו. אוקיי. כשאני הגעתי למפקד הצוללת, זה חבר שלי, יעקב רענן. הוא היה איתי בפום, באותו חדר. כן. היינו חברים. כשהגעתי למקום החיפוש, חשבתי שזה מוקש ימי, היו אנטנות. אז ביקשתי מהצוות שהיה איתי לחפור מסביב וזה, עד שהגענו לשורשי המצוף, וגילינו את הכבל שהיה מחבר לצוללת, ואיך שחפרנו יותר ויותר, פתאום ראיתי INS, Israeli Navy Ship. INS, ברגע שראיתי INS, אני... אותי מעניין, תקשיב, אותי מעניין איפה, עזוב רגע את ההיבט המקצועי שאתם בזה, הרי זה הכל כתוב בספרים. פתאום אתה מקבל הוראה להתייצב עם הממצא כלפי האומה, או שאתה נתת את זה למישהו? לא, אני הבאתי את זה לבסיס, שבו אני חייל. למי מסרת? רגע, אני לא מסרתי את זה לאף אחד שלא הייתי בטוח שהוא בידיים נכונות. אוקיי. הבאתי את המצוף לבסיס, הטלנו אותו למים עם מוצף. אם הוא עדיין צף. זאת היה פעולות נוהליות לוודא בכלל? קודם כל זה שזה היה כתוב עליו, INS דקר, Israeli Navy Ship דקר, באנגלית. וראינו את הכבל באורך של 15 מטר, משהו כזה, כבל מפלדה, כנראה נקרא בגלל העומק שהוא היה בטלטול רב, ומסרנו את זה לחברת, בוא נגיד, מחלקת ההנדסה של חיל הים. התקשר בחור בשם שרגא. כן. והוא אומר, מחפשים את סמי. אף אחד בחיל הים לא הכיר את סמי. ככה קראו לי בילדות. בילדות. בחור בשם שרגא היה בהרצאה, כשהיה נוכח שמואל רפאל, שהוא סוקר את כל הנושא של יהדות יוון. ביישוב
והוא אומר שאני מחפש אחד מחיל הים שקוראים לי סמי. סמי, ואין בחיל הים אחד שקוראים לו סמי. אז אומר אחד רפאל, שמואל רפאל, שהוא סוחר באוניברסיטת בר אילן, הוא מכסה את כל נושא של יהדות יוון. הוא מרצה באוניברסיטה, פרופסור. הוא אומר, אני מכיר את סמי מחיל הים. הוא נשיא ארגון מחנות ההשמדה, יוצאי יוון. כשאבא שלי, אבא שלו, של שמואל רפאל, הוא אחד הנוצרים. אני אתן לך את הטלפון. וככה הוא הגיע לברכה. הוא רוצה לסמי. ברכה שואלת אותו, איך אתה יודע סמי? הזמנתי את מיכה לימור, ואמרתי, יש לי איזה אחד שפה חולם בהקיץ פה. הוא חלם על הצוללת וכל מיני. הבאנו אותו לפה, הביתה. אז הוא אומר, יש, מתקשר איתי בחור בשם ניסים כהן. הוא רס"ר של הצוללת. הוא אומר לי להתקשר לסמי מחיל הים. אז זה מוזר. שאלתי בחיל הים, אף אחד לא אומר כסמי. אין סמי בחיל הים. אז הנה מצאתי בחור שמכיר סמי, את שמואל רפאל. וככה הוא אומר לי, תלך לסמי והוא יגיד לך מה לעשות. והלכתי למפקד חיל הים, עם מיכה לימור ביחד. אז הוא אומר לי, מה אתה מדבר? זה שטויות. אתה יודע כמה באים אליהם כל מיני סיפורים? והוא בא עם סרטוט של הצוללת, 150 יארד דרומית מקרטיפ, בעומק של 3 קילומטר מתחת למים. אני הפלגתי פעם, אבל כשהם התאמנו וצנחו ממטוסים, הם צנחו למים, ואז לקחו משפחות בכלי שיט לראות את האבות, בעלים שלהם צומחים ממטוסים לתוך המים. עם קרסים כבר. זה נתק 36 מטר שהובלנו אותו מאשדוד לאילת. וחיברנו אותו באילת ב3 חלקים. זה נתק, זה אוניית נחיתה שמומסת על משאית. אריק שרון, ראש הליכוד, וחבר שלי. באמת רוצה להודות לכם על הרעיון ששניכם נתן ממרום גילכם. זה לא טריוויאלי, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו משמרים את הזיכרון, כי כמו שאמרתי בהתחלה, אם אנחנו לא נעשה ולא נספר, עוד מעט לא יהיה מי שכן יספר. נכון. לכן אנחנו מספרים. אני מאוד רוצה להודות לכם על הרעיון, ותודה רבה.